טוב, אנחנו בקטע השיעור הקודם, סיימנו את הבית. לא מלא. ואנחנו בקטע הזה. אז בעצם הבית נגמר באקורד E, ואז אנחנו נכנסים לאיזושהי תצורה של פריטת אקורד AM, טיפה טיפה שונה ממה שיש בפתיחה. בפתיחה עשינו את הקטע הבא. זוכרים? הפעם טיפה טיפה שונה. אז סיימנו עם האקורד E, ואנחנו עושים את הקטע הבא, שהוא בעצם מעין פריטה שמהווה מעבר לקראת הפזמון. שימו לב. שמתם לב? אז הטאבים של הקטע הקטנטן הזה, שבעצם מורכב מאקורד AM, F5, AM, G, לקראת המעבר, מופיע כרגע על המסך. אני נגן אותו שנייה לאט, נסו לקלוט בדיוק במה מדובר. זה נשמע ככה. פשוט. גם פה, הכניסה לאקורד G מתבצעת באמצעות האצבע הרביעית, ולא אקורד G מלא, AM, F5, AM, G. מרימים את כל יתרת האצבעות, בס מיטב שישי, שריג שלישי, מנקודת האפס של הקאפה שלנו. ואתם מצטרפים אליי. 4. ואז אנחנו ממשיכים עם הקטע הזה, ממש הג'י מהווה מעבר, ואז... אז סיימנו עם אקורד G, וכרגע מופיע לכם על המסך שתי תיבות שמורכבות מאקורד C, D, AM ו-G. ה-G כאן טיפה יוצא דופן, שוב פעם חוזר על עצמו כפי שהיה עד עכשיו, הוא היחיד שאנחנו מגנים אותו טיפה שונה, אצבע רביעית, מיתר שישי, שריג שלישי. אז 1, 2, 3, 4, C, D, A, M, G. תבנית הפריטה של הקטע הזה שונה במקצת. בנוהל הרגיל, להגיד לכם שזה 100% נאמנות למה ששנות חנוך עושה, לא. דאגתי לעשות כאן איזושהי תבנית פריטה שתהיה טיפה מעניינת. יכולתי לעשות משהו נורא נורא פשוט בסגנון הבא. כזה, משהו פשוט מאוד, טיפה גיוונתי, שימו לב להבדל, זה פשוט לעומת דבר נוסף שנחמד לשמוע כאן, למרות שמדובר בסך הכל במהלך שמורכב מ4 אקורדים הכי בסיסים שיש, תקשיבו לבס. יש רק את הבאס. שמתם לב?
לבאס, זה הולך למצוא אקורדים. אז גם פריטה טיפה טיפה מעניינת, ולא הכי בסיסית שיש, גם מהלכי באסים נעימים לאוזן, התבנית מופיע לכם, אין כאן שום דבר מתוחכם, אקורד C. לפעמים יש פריטות של מיתרים בודדים, לפעמים יש פריטות של מיתרים 3 ו-2 ביחד. בסדר? אין כאן שום דבר מתוחכם, רק תחושת הקצב, לאט, אתם יחד איתי. נגביר את המהירות תוך כדי. 4. פשוט לא. איזשהו טיפ קטן, אני לא יודעת כמה הוא חשוב, אבל אם הוא מאוד מאוד עוזר, לעתים כשיש תבניות פריטה שבהן לא פורטים על המיתר הראשון, אני חושב שזו הייתה דוגמה כזו, שמתם לב? אין פריטות על המיתר הראשון, זה כל הזמן ממיתר 6 עד 2 מלבד, אז כמו שאני אוהב לפרוט עם מפרט, מפרט הצהוב שלי, עם מפרט ולהשתמש ב... אצבע האחרונה בזרת של יד ימין כחצובה שמייצבת להתקף היד, אז אותו הדבר עם פריטת אצבעות, הרבה פעמים אני משתמש דווקא באצבע הזו, בסדר? באצבע הרביעית ביד ימין כ... לא אקרא לזה חצובה, אבל מעין אצבעת עוגן, היא מייצבת לי את היד, ופשוט היא מונחת על המיתר. הרבה פעמים אנשים פורטים כשהכף יד שלהם כל הזמן לכל אורך הדרך באוויר. זה עשוי להיות מעייף. לעומת, נסו לראות בבקשה, האצבע זו מונחת על המיתר הראשון. כל הזמן, זאת אומרת, אם יהיה איזה קטע שאני צריך לפרוט עליה, אין שום בעיה. אבל היא כל הזמן מונחת, הכף יד שלי מאוד קרובה, שימו לב. שלי לא מתעף. לעומת, כל הזמן באוויר. בסדר? יש יותר לחץ על השריר כאן ביד, מאשר האצבע מונחת. אז טיפ קטן. אתם מוזמנים להשתמש בו. בואו נחבר את הקטע הראשון, ה-AM. ונתחבר ל-C. 4. Thank you.
נהדר עד לפה. ואנחנו ממשיכים. אז יש לנו C-D, A-M-G, C-D, A-M, שוב פעם G, שוב פעם C, D, A-M, ובעצם יש כאן רצף של C-D, A-M, G, C-D, A-M, G, פעם שנייה, פעם שלישית זה C-D, A-M, A-M, ולא G, אלא F5. ונכנסים לקטע הבא, שימו לב. פעם ראשונה, פעם שנייה. פעם שלישית. C, D, AM, F5. ואז... המהלך הבא.